ועכשיו תימור כבר בדרך אל הסטודיו להכין, איך לא, לבבות מפרחים. ככה זה באהבה. בואו. בוקר טוב לניחא שטרס מייסטר, נכון, קרמלי. תשמעי, זה שם מכובד. שם מכובד, ואנחנו, קודם כל הבאתי לך את הפסיפלורה, שהוא פרי התאווה. את אוהבת? מאוד. את חייבת, כי את יודעת, ככה זה באהבה, אנחנו ישר... מכורות. מכורות. נכון. אנחנו נשים עלובות ומכורות. נכון? אין כמו אהבה. עכשיו, אנחנו רוצים לעשות, מי שמתחשק לו לעשות, ככה לכבוד יום אהבה, איזה לב מפרחים, ואם יתקרבו, תראו מה ניחא עשתה, היא לא הסתפקה בפרחים, תתקרבו לפה. בשילוב עם תותים, אם רואים. יש לנו כאן, תתקרבו בשילוב סוכריות. תביאי אחת, קלקלת לך את הזר. בבקשה. אוקיי, יש לנו מעט זמן והרבה עבודה, אז בואי תספרי לנו צד אחרי צד מה אנחנו עושים. זה כבר ספוג שמוכן, אפשר לרכוש אותו בכל חנויות הפרחים. הוא בא בצורת לב? הוא בא בצורת לב, יש בצורת כדור, יש בכל מיני חישוק. אבל אם לא, אנחנו פשוט יכולים לצייר לב ולחתוך. אם לא, ולחתוך. אפשר לצייר ולחתוך, אין שום בעיה. אוקיי. וניתן לרפד מסביב כדי שלא יראו את הספוג בעלים. כל מיני עלים. ואם את לצמידה? יש סיכות, פשוט מאוד. נועצים אותם. ומי שרוצה אפילו את הסיכות בכל חנות הרגילות. פרחים, כל חנות פרחים. אני מחזיקה. אוקיי, אנחנו הסתרנו את הצד של הספוג בעלים, ואפשר כמובן עוד ועוד. ואז לוקחים ראשי ורדים. אנחנו מביאים עם ראשי ורדים כי הם ככה נתקעים טוב ומחזיקים מעמד. וקל, לא צריך להיות מקצועי או איזה שזר מדופלם. אבל זה צפוף, נכון? צפוף. מאוד כי צפוף. הצפוף עושה את זה בסטייל. וכאן את עשית את זה בשילוב של כמה... שני סוגי ורדים, שני צבעים ושני סוגים. נהדר. ואנחנו מרטיבים את הספוג כדי שזה ירוויח. מרטיבים, חייב להרטיב. הרבה? כן, ספוג ממלאים קערת מים גדולה, ומניחים את הספוג על פני המים עד שהוא שוקע, אז הוא מוכן לשיזור. אסור לדחוף אותו, אסור למעוך אותו, לשפוך עליו מים, אלא לשים אותו על המים, הוא צף, ועד שהוא שוקע הוא מוכן לשיזור. אוקיי, ואז פשוט שמים את זה באיזה מגש, ועליו מתחילים לעבוד. וככה מתקבל הלב, אנחנו כאן מראים. אם תתקרבו שיש כמה, הנה כאן תראי מה עשית כאן. פה זה לב ורדים מלא. שכאן הוא מצופה באספרגוס. הכל על אותו... זה נקרא מריה קלדיוס, הירק הזה. זה ירק חיפוי מאוד טוב, כיסוי לספוג. אוקיי, וכאן יש לנו ממש עם העלים של הוורדים. זה עלי ורדים, ממש עלי ורדים. אפשר לעשות מכל מיני עלי פטרוזיליה, עלי חסה, עלי זית. ואיך את התותים אנחנו... התותים פשוט מאוד. בלי לנעוץ, בלי כלום. שהוורדים כל כך אדוקים, הם פשוט מחזיקים את זה ומחבקים את זה. כן, והם יוצרים מסגרת לתבנית, לתותים ואנחנו עכשיו עוברים לעוד רעיון, על אותו רעיון. יש לנו כאן כדור. זה ככה מגיע או שאנחנו צריכים לעשות לנו את הכדור? לא, זה מגיע ככה, אין צורך. פעם היו עושים... איפה קונים? אנשים קוראים לזה איפה קונים? כל חנות פרחים יש לה את הכדורים האלו, יש את הספוגים האלו. אוקיי, קיבלנו את הכדור, מה אנחנו עושים? זה השלב הראשוני, זה הכדור, מציפים אותו במים עד שהוא שוקע, הוא מוכן. פה עשיתי כדור מינוריות, פרח שאני מאוד מאוד אוהבת. גם אני. מאוד יפה. אולי אפילו הכי אוהבת. הכי. כן. וזה הכנתי חצי שעה. אוקיי. ממש על אותו עיקרון כמו בלב, אותו דבר, מאוד מאוד פשוט, קל להכנה. צמוד. צמוד. אחד לשני. אוקיי. אני רוצה להראות לכם איך הלב ייראה, מה שנקרא מקץ. זה תלוי, זה אפשר לתלות. ישנם אביזרים מפלסטיק שאני מאוד לא אוהבת, אני משתמשת תמיד בחומרים מהטבע. זאת אומרת, מה שעשית זה גבעול של ורד, אוקיי, פשוט. תתקרבו על גבעול של ורד, חוט שפגאט. ויש לי לקוחות שמציעים ניסויים ככה, תולים את הטבעת. ככה אצלכם מציעים זה. בבקשה, שימו לב. אני מוכנה לקבל ככה את הצעת הניסויים. אגב, אחד הדברים שנפלאים בכדור הזה, שאנחנו תולים אותו והוא בעצם יכול להתייבש. להתייבש ככה, שום בעיה. אם הכדור הוא ככה, אתם משאירים אותו רק שלא ייגע במשהו כדי שלא יירקב. לאחר כמה זמן הכדור מתייבש. גם יש עוד טיפ, אפשר להכניס את זה להקפאה.
ממש למקרר, לפריזה, אחרי 3 ימים להוציא, זה מקבל מכת קור וזה נשמר ככה, גם לזרי קלה, גם לעלים של ורדים, כל העלים האלה. להצעות ניסים, תמשיך. זה נורא טוב. לשים פה טבעות מיהלומים. יהלום, רק יהלום. בהחלט. אוקיי, אז יש לנו, וכאן כמובן זה בקבוק יין. טיפ קטן על הדרך, בקבוק יין, תראו, מצרפים אליו את העלה, תראו כמה זה יפה. ניחא, אני כל כך מודה לך שבאת. שיהיה לך אהבה. רגע, אצלנו בחיבוק, אהבה ושמחה. אני מקווה שאנחנו נפגוש אותך גם בתוכנית הבאה לעוד עצות נהדרות. עכשיו, צופים יקרים, הפרופסור שלי לרשותכם.